יחיה ולך המשיח. טוב, אז אנחנו עכשיו כמו שאתם רואים מתהדר, ויש לנו את הברכה. אנחנו נעשה בדיקת חמץ קצת לבד. רבי שתבח המשיח איתנו, הקדוש ברוך הוא איתנו, כל טוב, ברוך השם, השתבח שמו לעד. טוב, יאללה, בוא נעשה את זה. טוב, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו ומצאנו וציוונו על ביעור חמץ. כל חמירה וחמיר דאיקו ברשוסי דלא חמירתי דלא בירתי דלא ידענה עלי לבטל לעבי אפקה כאפו דערו. כל חמץ הוא שעור שיש בשירותי שלא ראיתי שלא בראתי ושלא יודע על קיומו דבטל ויהיה הפקר כאפה הארץ. חי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, חי פסח כשר ושמח לכולם. משיח עכשיו, נתראה עכשיו בבית המקדש השלישי במהרה בימינו עכשיו אמן. חי המלך המשיח.